איפה אתם? איפה אתם? חג שמח, אנשים יקרים. מה שלומכם? כאן תומר חנרי, חנה מטרבונים בית. ברוכים הבאים לסרטון היומי שלנו. והיום אנחנו הולכים לדבר על גשרי קור. מה זה בכלל? חבר'ה, לא להיבהל, מאוד מאוד פשוט. רק לוודא שאתם מבקשים הקבלנים שיטפלו לכם בזה. מאוד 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 חשוב. גשר קור זה כל אלמנט שהוא לא מבודד בשלד שלכם. זה יכול להיות עמוד בטון אנכי, ועמוד בטון אופקי, וארגזי טריס, והממד שלכם. כל בעצם אלמנט שהוא לא מבודד וצריך לבודד אותו, ולכן צריך לשים שכבת בידוד חיצונית שבעצם תבודד את הגשר קור הזה, ולכן חשוב לבקש מהקבלנים את זה. כפי שאתם רואים בסרטוט פה, יש לנו את הבלוקים שהם 25 סנטימטר, יש לנו את העמוד בטון שהוא 20, ואותו צריך לבודד. זה יכול להיות בעזרת קלקה רדקס, זה יכול להיות בעזרת עוד חומרים כאלה ואחרים שמבודדים, תיח טרמי, whatever, העיקר שתטפלו בגשר קור הזה. אם לא מטפלים בגשרי קור, מה שאתם יכולים לחוות זה עיבויים, זה פטרת, זה חוסר נוחות טרמי. בקיצור, חבל, אתם מגשים וחותמים מקבלן שלד, תזכרו, להכניס סעיף, טיפול בגשרי קור, גם אופקים, גם אנכים, גם בממד, חובה, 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 חברים. זהו, חברים, חג שמח, תהנו בחג, ואנחנו נלך לשטח, נראה איך זה נראה, ואם עדיין לא נרשמתם בערוץ, כאן, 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 בפעמון, לא לשכוח, ואם עדיין לא התחברתם לקבוצות שלנו, מדן ועד אלת, קבוצות הכי טובות בארץ, נרשם באתר, ואנחנו נכניס אתכם. חג שמח, אנשים. מתחילים. שלום. מה שלום, מה שלום. איפה אתה, תומר? איפה אתה, תומר? כמה זמן לא ראיתי אותך? כמה זמן? איפה אתם, אנשים? איפה אתם? אנחנו בצפון, אייל אופק. ואייל, מה קורה? אני מניח שהתגעגעו אליי, נכון? התגעגעו, אנשים שאלו, איפה אייל, איפה אייל? כן, איזה כיף. טוב, אז מה אנחנו לומדים היום? גשרי קור. גשרי קור. בואו נלך שנייה אחורה, בואו תראו כמה גשרי קור יש בבית הזה. בכל בית כמעט, כי קרוב הבתים הם כמעט הופכים להיות בבטון. בקושי יש בלוקים. ואנכי. כל האזור התקרה מקבל גם כן טיפול בגשר קור. יש פה בעצם, יש פה את עובי התקרה פלוס קורה עליונה, שזה, בוא נאמר, קצת מעל התקרה, צריך שעדיין יהיה גשר קור. מעל זה, מה שאתם רואים, זה כבר מעקה גג שהוא גבוה פה. בדיוק. לא צריך גשר קור. גשר קור זה בעצם בטון שאנחנו מדביקים עליו, או קלקר, או קלקר עם צמנט. פה זה קלקר סוג אחר, אבל כן, זה קלקר למנוע את ה... כדי לבודד. לבודד. את הבית, מחום קור, ולכן אנחנו מדביקים בתפסנות. נכון. מניחים את ה... קלקר בתפסנות, יוצקים. ועכשיו אנחנו בעצם בשלב של הכנות לטיח. ואנחנו, אוקיי, מדביקים פה רשת. טוב, אני רוצה להדגיש משהו מאוד חשוב. כשאני רואה שזה נעשה אחרת בהרבה מקרים. נכון, גם אני רואה. אני רואה שלוקחים רשת ירוקה פשוטה. צריך להשתמש ברשת של 120 גרם למטר לפחות. רשת גמישה יותר, לא רשת שיש לה את היכולת הגמישות, והיא לא רשת שחלשה מדי. מה השם המקצועי שלה? רשת אינטרגלס. אני משתמש בחומרים אירופאים, במקרה הזה יש גם פחות טובים, זה חומר מאוד, יש הבדלי מחירים מטורפים. אז מדביקים פה רשת? בקיצור, מדביקים רשת עם מה שנקרא טיח סלע, או מקשר קלקר טיח 470 של מיסטר פיקס, זה טיח סלע של תרמוקיר, יש עוד חומרים של פוליוויד, מדביקים רשת, אבל אני רוצה שנייה לבוא ולהקדים, אני לא עובד עם קלקר, אני עובד עם חומר ייחודי שהוא קלקר עם צמנט, כשעובדים עם קלקר, התקן מחייב רשת ברזל בכלל של סנטים על סנטים, באובי, צריך לבדוק איזה אובי, אבל אובי דק, אובי של דעתי שלא יותר מ-0.5 מילימטר, זאת דעתי, אני צריך לבדוק איזה מדויק, כי זה התקן, אבל... ומה הודבק פה? אף אחד לא עושה, פה בבית הזה יש חומר שנקרא פולי אש, זה חומר זה... מה שצילמנו בטבעון. 30 שנה, איך תזכור? כן, בדיוק. קלקר עם צמנט. אז הוא חזק יותר, אין את החלול, לא שומע את החלול הזה שאחר כך יש בטיח במקרה הזה פה. אני גם, יש לי עוד שיקולים שאני מעדיף אותו, כי בהרבה מקרים גם רואים כתמים על הבתים לאורך שנים. הקלקר הוא סוג של חומר אטום. לא בהכרח בכל הבתים, זה... יש ספיגה. אני יכול להגיד לך שאצלי יש קלקר 10 שנים כבר ואין, אבל... אבל אני גם רואה את זה בהרבה בתים וחבל. בקיצור, הקלקר מעל 20 סנטימטר רוחב מחייב ברשת ברזל, כי בשביל שטחים, קלקר על קיר שלם, רוב הסיכוי שהטיח, הסנטימטר וחצי טיח הזה,
לא יחזיק את ה... לא יהיה חזק, בגלל זה צריך לחזק את התשתית. בוא נדבר על החתך קיר. אז כרגע, כאן זה קיר בטון, אנחנו... רק עליו בתפסנות קלקר. בול יש. מעליו. כן, מעליו אנחנו מורחים, מטביעים רשת בעצם, מטביעים את הרשת, שכבת, נקרא לזה דבק צורך העניין, מטביעים את הרשת וסוגרים, סוגרים, על זה תבוא הרבצה צמנטית וטיח מיישר. אוקיי, שטיח מיישר, אנחנו רואות אותו. אנחנו קודם כל עושים על זה הרבצה, טיח מיישר. אני פשוט רוצה רגע להדגיש שנייה מה עושים, מה אני רואה. לא נכון, אני רואה שתופסים רשת או עם נקודות בטון על הקלקר, שזה בכלל גרוע, או עם כמה נקודות דבק על הקלקר, ובאים עם מכונה, עם הרבצה ומרביצים את הכל, ומה שהרשת בעצם עושה, היא מפרידה בחיבור של ההרבצה לעומת הגשרי קור, ויוצרים בעצם איזשהו קשל ו... הידבקות לא חזקה מספיק וכולי. אוקיי. נכון לעשות, גם לפעמים אנשים אומרים שנוסעים על כל הבית רשת זה בסדר, אבל... הטיפול בגשרי קור צריך להיות גם על האופקי וגם על האנכי. כן. על הכל. תחת החלונות. נכון. יש לנו פה חגורה מתחת החלונות. בדיוק. מה שחשוב זה לבצע את זה. יש קבלנים שאומרים עזב, כאילו לא צריך. מה אתה חושב על זה? אין דבר כזה. בדיוק. מה פתאום? יש תקנים, יש שיטות, יש דברים. לבצע גשרי קור, זה לבקש את זה בחוזה עם הקבלן שלד, שישים לכם ב... את הגשרי קור בשלד, ובטיח. בטיח. להטביע את הרשת מעל ה... זה בחוזה מול הטייח. מול הטייח, כן. גם להגדיר את הדברים האלה. מקווים שנהנתם, תהיו בקשר. ביי. להתראות.